וצד אולי פחות מוכר של סבא, הוא הצד הפמיניסטי. הוא תמיד אהב לצטט את הפסוק מבראשית, זכר ונקבה בראם, ויקרא את שמם אדם, ולומר חצי בצחוק, חצי ברצינות, שהתורה כאן מביאה את הרעיון המהפכני, שהאישה היא גם כן בגדר אדם. בחברה הדתית שבה הוא חי, אבל האמת היא שגם בחברה הכללית, זה לא דבר מובן באליו. ועבורו זה בכלל לא הייתה שאלה. כשהוא היה פעיל בוועד ההורים של בית הספר, אז הוא דאג שהבנות ילמדו עם הבנים גמרא ביחד, ופעם זה היה דבר מאוד מאוד נדיר. ובכל התחומים סבא יצא נגד הסדר הקיים, והיה נכון לשלם על כך מחיר. אני חושבת שלהיות אישה פמיניסטית מזרחית ולפעול בתחום הזה שנים, זאת בהחלט יציאה נגד הזרם, ושולה קשת עושה זאת ומוכנה גם כן לשלם על כך את המחיר. המפעל החיים של שולה קשת, שהוא באמת שלושה עשורים שבאמת מקבילים לתהליך בין דורי נורא נורא חשוב בחברה הישראלית בכלל ובחברה המזרחית הישראלית בפרט, וזה עוד אלמנט שמאוד משמח בזה ששולה קשת קיבלה את הפרס הזה, שמבטא גם הכרה בסוג של יהדות שהיא יהדות מזרחית, שיש לה גם את הערכים ואת הרגיסטר שלה כלפי נוהלים של קדושה. ובאמת שולה קשת מתייחדת בכך שהיא לא רק עושה בתוך המרחב פעולות כמו למען פליטים, פעילות טריטוריאלית בדרום תל אביב, פעילות למען נשים, המון המון דברים שיש בהם המון עשייה ועמל. יחד עם זאת יש לה גם את ההיבט של התודעה, את הרפלקסיה התודעתית. היא יכולה לבוא וליצור את הארוחה, להרחיב על הארכיון הנשי, ויכולה באותו זמן לקדם מהלכים, שמהלכים ממש רחבים ומקיפים, כמו באמצעות קואליציה של ליבי במזרח, שהמטרה שלהם היא בעצם לתת מקום ונראות ונוחות הרבה יותר הוגנת, גם לעוד ציבור שמופלה בתוך היהדות הישראלית, וזה פשוט הציבור המזרחי. ישעיהו ליבוביץ' מסמן עבורי הרבה דברים. ובראשונה התנגדות לכיבוש, לעוול ולפשעי החברה הישראלית. לפעולת ההתנגדות יש ערך גדול בעיניי, והיא משמשת נר לרגליי בעשייה שלי לאורך השנים. הבחירה לא לעמוד בצד ולשתוק לנוכח עוול, אלא להחליט לעשות מעשה. כפעילה פמיניסטית מזרחית אני מכירה בכך שהדיכוי, הגזענות והסקסיזם מופעלים על קהילות מודרות נוספות בישראל, על בסיס הרקע האתני, המגדרי והלאומי שלהן. תנועת אחותי קמה מתוך הבנה כי חסר מרחב של פעילות אזרחית שיופעל ויפעל מתוך ועל ידי נשים מקבוצות מיעוט בחברה הישראלית. התנגדות היא פעולת מחאה, אבל בד בבד היא גם עשייה שבאה לייצר מודל ואלטרנטיבה. כי תיקון עולם עושות בשתי ידיים, יד אחת עושה ויד שנייה יוצרת. ואני תקווה כי הערב הזה יציין נקודת מפנה, שאחריה נוכל לראות נשים וגברים מקהילות מגוונות, מקבלות ומקבלים הכרה על פועלן, וזוכות וזוכים לקבל פרסים, לרבות פרס ליבוביץ' על פעילותן. בנימין נתניהו כל רגע מזכיר את ההסתה. וזה מנטרה חדשה. לא ביתר ירושלים, ולא חוקי הכנסת החדשים, ולא הכתובות על הקירות בכל מקום, על מה שאני רואה, מוות לערבים, וכל הדברים האלה, כל הרבנים, כל עובדיה יוסף, עם הכללות והגידופים, כל זה לא הסתה. רק אבו מאזן זה הסתה. אני אומר לכם, כמי שכותב על עניינים של הערבים, אין כמו מנהיג כמו אבו מאזן, ולדבר עליו בהקשרים של הסתה, ושל שואה ושל לא פרטנר, זה הדברים אולי הכי נתעבים שקראתי בשנים האחרונות. אני מברך את רון שפועלו בשנים האחרונות במרכז פרס ואחר כך, וראש ארגוני השלום, ארגוני הפשע הגדולים. אני מברך אותו על קבלת הפרס, אין שמח ממני על הפרס הזה. תודה. שלום, ומבחינתי
הוא לא הערך העליון, אלא הוא חלק אינטגרלי ממערכת יחסים נורמלית, כמו שאמר ליבוביץ'. ואני לא אכנס לאוסלו, אבל אני אומר אולי שורה אחת, שהכוח של אוסלו זה בנון-קונפורמיות של הגישה, של ההליכה נגד הזרם, של ללכת ולהבין את הסוף ולהתחיל את המהלך בצורה שהיא לגמרי לא שמרנית, היא לא מתפשרת ויכולה להביא לתוצאות. הציבור הפלסטיני, כמו הציבור הישראלי, נקעה נפשו מהסכסוך ורוצה להגיע להסדר. והמסקנה שלי, היום אין לנו פרטנר ישראלי להסדר. אין פרטנר, זה עורבא פרח. אבל עם הציבורים בשני הצדדים, עם העמים בשני הצדדים, עם הקהילות בשני הצדדים, הישראלים והפלסטינאים רוצים הסדר, מאמינים שזה הפתרון הנכון, אז אני מאמין שנצליח. אני רוצה להגיד תודה רבה מאוד בשם המשפחה ליש גבול ולוועדת הפרס ולמארגנים והיוזמים של הטקס הזה, שהמפעל הזה מסייע להמשיך ולהזכיר את פועלו של סבא ולהשאיר את דבריו במידה רבה חיים ונשמעים גם היום. תודה רבה.